שלום וברוכים הבאים לקדם סדנת בטיחות ותחזוקה שוטפת של מסוק. שימו לב, בכל הרכבה של מסוק, תחזוקה של מסוק, כיוונים של מסוק, במסוקי 250, 450 ו-500, ואני חושב שגם ב-550 אין לנו רגולטור חיצוני. למעשה מה שקורה, הסוללה מספקת את המתח למנוע בצורה ישירה ולא דרך סוללה נפרדת כמו שיש לנו ב-600. לכן אנחנו חייבים לנתק חוטי מנוע, 2 חוטים לפחות, על מנת שהמנוע לא יפעל לנו ברגע שאנחנו מודדים זוויות במסוק. דגש מאוד חשוב, בטיחות קודמת לכל חבר'ה. אני מבקש, היו מקרים, אנשים נפצעו, וגם אם זו הפציעה הכי קטנה זה עדיין פציעה. התחביב לא שווה את הפציעות שאנחנו עלולים לגרום לעצמנו בגלל חוסר זהירות. אנא מכם. השלב הנוסף הוא תחזוקה שוטפת. לא הרבה יודעים, אבל אנחנו צריכים אחת לכמה טיסות, אני אישית אחת ל10 טיסות או אפילו פחות, עובר על כל הברגים של המסוק, אם זה בגוף, אם זה במכלול ראש, אם זה בגריפים, בודק שהלוקטייט עדיין חזק והבורג לא זז. כמובן משמן את הציר הראשי, מסבים של המנוע, מסבים של המסוק, פשוט עובר על כל המסוק בצורה כזאת שאין מצב שאני מגיע לשטח ויש לי תקלה מכנית כזאת או אחרת. עוד אחד מהדברים החשובים, טיפ, אני יכול לקרוא לזה, כיוון מכני זה למעשה בלינקים או דרך הזרועות של הסרבו, זה נקרא כיוון מכני. הכיוון הדיגיטלי למעשה זה כל הגדרה שאנחנו מבצעים למסוק דרך השלט, כמו סאב-טרימים, טראבל אדג'סטמנט וכדומה. לסיום חבר'ה, דגש מאוד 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 חשוב, בטיחות, בטיחות ובטיחות. עד היום ברוך השם לא נפצעתי במסוק ואני לא מתכונן להיפצע מהמסוק, אז אנא מכם, תשימו לב לדברים האלה, שיהיה לכם בהצלחה ואני אפגוש אתכם בסדנה בקרוב.